אקשן! אקשן! שלום לכם, eBay היא מרקטפלייס המחבר בין מיליוני קונים ומוכרים בלמעלה מ-190 שווקים ברחבי העולם. יצא לי לבדוק מי האנשים שמפיחים חיים באותה פלטפורמה למסחר דיגיטלי, מרכז המחקר והפיתוח של eBay כאן בנתניה. הנה. די. נועם, אף אחד לא יודע איך נתקיים אירוע החברה, אבל לך יש הערכות מבוססות. בארץ, שלנו. הקיץ, שבוע הבא. זה הסוד הכי שמור בחברה. זה לא לפרסום. והם ידעו את זה רק כשהם יגיעו. אדוני, הוא של מדבר, ים. מדבר, כן. מלון מפנק. הכל הולך. הגעת ממדבר למלון מפנק, אהבתי את המהירות. ועכשיו פינת הביקורת הקולינרית. אורן, מה בפיך? טעם ותן לנו את דעתך, חווה דעה. 8. היה פרצוף של 9, אבל 8. 8.5, נסגור על 8.5. עומר, גם מוסיקה, גם כדורסל, אין לך זמן לעבוד. לא. ואתה לא תורם דבר לאיביי. תראה, eBay זה מקום עבודה שהוא מאוד מכיל ומאפשר לך לעשות גם... ההכלה הזו כוללת גם אנשים שלא אוהבים לעבוד. בינינו העובדים והעובדות כאן מאוד מפונקים ובעיקר לא אוהבים לעבוד. נכון. ובכל זאת... אתה בכל זאת נוריד בעריכת. חדר הגיימינג נותר מיותם, מדוע אנשי החברה לא נוהגים לשחק? אני חושב שלא הביאו לשם משחקים עדכניים, זה לצוות הרווחה. הנה, כבר ביקורת חמורה, תודה רבה. הנה, פינוק, עובדים מפונקים, בבקשה. רבים מהעובדים אמרו שהם מרוויחים מספיק, האם זה לא אומר שאתם נותנים יותר מדי? אתה יכול לתת לי רשימה שמות של מי אמר? אני אתן לך פרצוף, אני אשלח לך את קטע הווידאו. עשינו את העבודה כמו שצריך. בינינו, אף אחד לא משתמש בגינה ההידרופונית, וזה סתם עבר להיות נוי בר הפקר. לא נעים לי להסכים איתך. אז רק תקרצי. מה דעתך על הגינה ההידרופונית? וואו, מושלמת, אני מתנדבת שם לפעמים. מה יש להתנדב שם? גברתי, עוזרת לחסה? בוודאי. מי אתה חושב שמתחזק? מעולם לא היית שם הרי. בטח שהיית שם. סתם אוכלת לי את הראש. תודה רבה שעקצת אותנו. אלה צמחי מאכל? כן, כן. אפשר לאכול את זה. מה זה? אפשר כן, השאלה אם לא מתים. לא מתים, יש לנו... אוכלי ואז נראה. אין לזה טעם, זה תרד. טוב, נזניק מדה, תביאו מדה. איפה אדוני מרגיש שהעובד הוא במרכז מלבד כמובן כל הפינוקים? עובד באמת במרכז. זאת אומרת, חזרת למשפט שהוא הנחת המוצא של השאלה, ובזה אתה רוצה לרצות אותי. כן. אהבתי. אבל לא כולם מרוצים מהעבודה כאן באיביי, בבקשה. מה? רגע, בשביל מה זה בכלל? מה זה eBay בשבילך? ותעני לי בפנטומימה. או, אם כן, גג, בית, שזה נינג'ה. משפחה? זה ריקוד של נועה קירל. אם כן, ספרי לנו על פרשיית הקוקוס הצבעוני שנמכר באיביי. היה הקוקוס הזה שמכרו אותו במיליונים. אם כן, יצא המרצע מן השק, זו הפרשייה, מיד נעדכן. זה מספיק קצר. קוקוס שנמכר במיליונים. אין צורך לחזור על זה. בינינו, עובדי ועובדות eBay הם בבחינת קאט סהרורית, וזה התפוצץ לנו בפנים. אני מסכים. תודה רבה על ההסכמה, יופי. גברתי מגייסת עובדים, האם היית מגייסת אותי, מסכימה שאני אהיה חלק מ-eBay או שיהרג ובל יעבור? יש מקום לכולם, אנחנו נמצא את הכישרון. מדובר בהפקרות, לי דין ולי דיין, דלת פתוחה, כל דכפין ייכנס. לא כל אחד ייכנס. כאוס. בינינו, גברתי יודעת שיש כאן מרגל עבור המתחרים, לא חשוב שמות. לא ידעתי דבר כזה. אבל כן. כן. היא הייתה בית ספר ממש טוב. הייתה, כעת כבר לא, כבר אתה לא לומד ורק חולב את המשאבים של המערכת. לא, אני עדיין לומד, אני כל יום. אתה לומד וגם חולב את המשאבים.
גברתי מארגנת התנדבויות, העובדים הולכים להתנדב, וכמובן לא עובדים, וכך את פוגעת בחברה. דווקא עובדים יכולים להתנדב בשעות העבודה, שזה מצוין. זאת אומרת על חשבון העבודה? נכון. במקום לעבוד? כן. וזה פוגע בחברה. תודה שהסכמת איתי. אדוני עוסק בכספים, וידוע שנותנים לחתול לשמור על השמנת. מיהו? תודה. גברתי מנהלת מוצר כאן באיבאי, וידוע שאין מוצרים הרי, החברה היא רק פלטפורמה לממכר דברים של אנשים שמעלים, זאת אומרת, התפקיד שלך לא קיים. אל תספרי למנהלת. תודה רבה, אני לא אספר, מבטיח. אם כן, אדוני הוא היחיד שעובד כאן באיבאי, מדוע אתה לא זורק הכל כמו כולם והולך לשתות קפה, הולך לאכול תאנים במטבחון? כי עכשיו חזרת מקפה. זאת אומרת, עכשיו התנעת את עצמך, עובד 5 דקות, נכון. הולך לאכול שוב. אדוני עובד באיבאי או שעושה את עצמו? אני משתדל לעבוד כשמסתכלים. זאת אומרת, לא. אדוני עוקץ את החברה. זה מצולם? נהנה. נראה מה הוא החליט. ברך את העובדים והעובדות, שנה חדשה, הנה הפריים של אדוני, בבקשה. אני מאחל לנו שנה פוריה, שנה של צמיחה ועניין, הוכחת יכולות, וזהו, ושנצליח. זהו חברים, אלה התמונות לסיום שיר ברוח אי-ביי. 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 זה היה הכי יצירתי שקיבלנו פה. תודה רבה לאדוני בחזרה להיכל. לא סיימתי. אי-ביי. אמרתי אי-ביי. בסדר גמור, תודה רבה.